שלום לכולם, אני גל ורבורג, אני מתופף ונגן כלי הקשה. היום אנחנו בקלים בהכנות הנהדרת הזאת, ואנחנו נעשה שיעור קטן למתחילים על הכלי הנפלא הזה שנקרא כחון. מקווה שתאהבו ותתופפו. אז בואו נתחיל. הכלי הזה שאני יושב עליו נקרא כחון, הוא נפוץ היום כמעט בכל סגנון מוזיקה שאתם יכולים לחשוב עליו בעולם, והוא מגיע מדרום אמריקה במקור שלו. היד החזקה שלי היא יד ימין, לכן אני מתחיל עם יד ימין. אני ממרכז אותה באמצע הטוב בעצם, אנחנו מתחילים מהאזור הזה, וזה יהיה בעצם הבאס שלנו. כמו טוב באס שיש לנו לתופים, אנחנו נעשה עם יד שטוחה לגמרי, לא חזק מדי שלא נשבור לעצמנו את היד, ונתחיל. בעצם הצליל שאנחנו רוצים להוציא כרגע הוא רק הצליל באס. כמובן שאנחנו רוצים על הכלי הזה לנגן עם שני הידיים, לכן תמיד גם נעבור וננסה להוציא את אותו הצליל עם היד החלשה שלנו בעצם, עם יד שמאל. יפה, זה היה הבאס שלנו בעצם. עכשיו אנחנו נעבור לציל השני, לגבוה, לסנר בעצם של התופים. אנחנו נשתמש בשני הידיים כדי שנוכל להוציא צליל דומה, ובעצם אנחנו נשתמש רק בחלק של האצבעות, בחלק התחתון של האצבעות שלנו, בחלק הזה, ואנחנו נקל למעלה להוציא את הציל הגבוה, ופה כבר יש לנו את הרשת, ממש מדמה לנו סיר של תופים. עכשיו אחרי שידענו גם מהו הבאס וגם הסנר, אז אנחנו עוברים לדבר הבא. נתחיל עם המקצב רוק הראשון שלנו, זה מקצב רוק שיוצא ללמד גם תלמידים שאני מתחיל איתם בסטופים, גם בכלי הקשה, כי בעצם זה המקצב הכי חשוב. אנחנו מתחילים עם ציל הבאס, ואחריו הסנר, וזה יישמע כך: 1, 2, 3, 4. עכשיו אנחנו נעבור קצת ונדבר גם על השמיניות. ואחרי שצפנו את הרבעים, עוברים לשמיניות. 1 ו-2 ו-3 ו-4 ו. זאת תהיה החלוקה השנייה שלנו בעצם. ואנחנו נשתמש בה שאנחנו נגן את התופי בס בעצם הבאים, את הבסים שלנו. 1, 2, 3 ו-4. 1, 2, 3 ו-4. בואו נוסיף לנו עוד באס בעצם. תמיד אנחנו עכשיו ננגן פעמיים באס. 1 ו-2 ו-3 ו-4 ו-1 ו-2 ו-3 ו-4 ו-1 ו-2 ו-3 ו-4 ו. כמובן המקצב הזה אחד המקצבים הכי מוכרים לנו. המקצב הבא שנעשה, גם כן מקצב מאוד מאוד פשוט, אנחנו נתחיל ונוסיף לנו את כל הבאסים. אז המקצב יישמע בעצם ככה: 1 ו-2 ו-3 ו-4 ו-1 ו-2 ו-3 ו-4 ו-1 ו-2 ו-3 ו-4 ו-. אז זה משהו קטן על הכחון, כמה מקצבים פשוטים. אם בא לכם, תעברו לשיעור הבא, יש לנו עוד משהו. ביי ביי.